את יודעת מה יקרה לנו הלילה יום אחד. את נחש. סטטיס! לעשות. זה מאוד גדול. אפשר לעלות? אתה יכול לעלות שם עוד זה? כמה שאפשר, תלחץ. אוי אוי מה? עומד לשם. לא סתם אומרים היום חוגגים כמו באמצע בבל, כי אצלנו אומרים שבסדר, אצלכם אומרים שטודו טודו בואו. היי טודו טודו בוא, היי טודו טודו בוא, הכל בסדר, טודו בוא, היי טודו טודו בוא, הכל בסדר, טודו בוא, טודו בוא. צריך להתמקד במישהו. פוקוס צריך. איתן המלך. תודה.